שלום בנות, מה קורה? אז היום יש לי סרטון חדש בשבילכם. אני האמת מתלבטת אפילו בעצמי על מה יהיה הסרטון, כי אני עדיין לא החלטתי בדיוק, אבל נראה לי שכאילו אני אבחר בדבר שהוא באמת הכי בסיסי, הכי חשוב כשאנחנו מתחילות להתאפר. כמובן זה הבסיס של הפנים. יש הרבה דברים שהם באמת בסיסיים וחשובים באיפור, אבל כאילו אמרתי, אחד הדברים שמאוד חשוב לבנות זה בעיקר המראה של המייקאפ. רוב הבנות שאני מאפרת אותן מפחדות שהן אומרות, אני לא רוצה שזה יראה מסכתי, אני לא רוצה שזה יראה כבד, אני לא רוצה שזה יראה מאופר. זה באמת דבר כאילו הכי פחות יפה, בוא נגיד, באיפור, כי אנחנו באמת רוצים שאיפור יראה כמה שיותר טבעי, נגיד בעיניים, נשים הרבה איפור כביכול, שחור או אדום בשפתיים, זה דברים שהם יפים, אפילו שזה נקרא כאיפור יותר מאופר. אבל מייקאפ אנחנו רוצים כמה שיותר באמת יראה קורן, טבעי, כמו העור שלנו. אז רציתי לתת לכם כמה טיפים איך לשים מייקאפ בצורה הכי יפה, לא משנה אם זה ליום יום או לאירוע, כי מבחינתי דווקא לאירוע זה חלק הכי חשוב, אבל שזה יהיה גם מכסה טוב וגם מי. אני זוכרת שאני בתור, כאילו באמת ילדה צעירה, עוד לפני שעמדתי איפור, הייתי מטפרת כל כך גרוע, סורי, אני אומרת לעצמי, כי פשוט לא ידעתי, היה לי גם אור כזה חוצ'קן וכזה מעצבן, ואני זוכרת שחיפשתי את המייקאפ עם הכיסוי הכי גבוה, לא אכפת לי איך זה נראה, העיקר שיחסה, והייתי שמה כמויות של מייקאפ, כאילו באמת, דברים שמכסים קעקועים. איזה צחוקים. אז עם הזמן התעדנתי, גם העור שלי כאילו יותר נרגע, אבל גם אם אני באמת צריכה יותר כיסוי או משהו, לאיזה חצ'קון, לאיזה משהו שבאמת, גם כשאני מאפרת, אני רואה בנות שיש להם לפעמים צריכות יותר כיסוי, אני לא באה, שמה להם שפכטל, אין מצב, אין סיכוי, אף אחד לא רוצה את זה. יש כמה סודות באמת באיפור שפותרים את העניין. דבר ראשון, טיפ ראשון שלי זה לשים נקודתית איפה שצריך כיסוי. זה הסוד הכי גדול. נגיד שיש לי פה איזה משהו שאני רוצה לחסות, אני לא הולכת שמה כמויות על כל הפנים, אני שמה במקום ספציפי קצת יותר, בדרך כלל משתמשים בקונסילר שיש לו כיסוי גבוה, ובשאר הפנים אנחנו משתמש במייקאפ שהוא הרבה יותר עם כיסוי עדין. בתור מאפרת אני אומרת לכם, יש בנות שאומרות לי שנגיד האסטי לאודר לא עושה להם טוב, אבל באופן כללי, האסטי לאודר זה המייקאפ שהוא באמת מאוד מאוד עמיד ויושב מאוד יפה, פשוט צריך לדעת להתעסק איתו, זאת אומרת צריך לדעת לשים אותו נכון. אז באמת יש לי כמה טיפים איך גם מניחים מייקאפ. אז דבר ראשון אמרתי, כשאנחנו מניחות מייקאפ, אם אנחנו רוצות כיסוי נגיד יותר באזור הלחיים, שיש לנו לפעמים יותר דמימות או ספציפית במצח, כל אחת איפה שהיא צריכה, לשים שכבה אחידה על כל הפנים אחת דקה, ואיפה שצריך לשים עוד טיפה פשוט מקומית, זאת אומרת לתת לשכבה אחת להתייבש יפה, לשים אותה בצורה עדינה, ואחר כך להוסיף עוד טיפה, נגיד אני בדרך כלל שמה שפריץ אחד על השידה או על היד, ואז אני לוקחת ובעצם תופחת קצת שמה חומר בעדינות על כל הפנים, ואחר כך אני מניחה במקום ספציפי שאני מוסיפה עוד שכבה עדינה, אחרי שזה כבר ישב על הפנים דקה-שתיים. אוקיי? זה מאוד תלוי עם איזה מייקאפ עובדים, יש מייקאפים שמתייבשים יותר, יש מייקאפים שהם לא מתייבשים. כשהמייקאפ מתייבש, אז צריך לדעת יותר לעבוד איתו בזהירות, זאת אומרת שלא יהיה כתמים. ורציתי להראות לכם, באמת, אני אוהבת לשים מייקאפ דווקא עם ספוגית, כי ספוגית היא מניחה מייקאפ בצורה שגם כשרוצים כיסוי גבוה, וגם רוצים כיסוי יותר עדין, באמת זה עניין של שכבות, לעבוד בשכבות, והיא מניחה בצורה של המייקאפ נראה סימלס. באמת הסוד זה לפעמים, אני הייתי שמה שנים מברשת, לא ידעתי תמיד חשבתי שספוגית היא שמה קצת מייקאפ, ואני רציתי הרבה מייקאפ כדי שיהיה לי באמת כיסוי גבוה. אז פחדתי בכלל להתקרב לספוגית, בחיים לא ניסיתי, וביום שניסיתי, כאילו אמרתי וואו, אפילו בתור מאפרת הייתי עדיין מאפרת בנות אחרות עם ספוגית, ולא הייתי משתמשת על עצמי בספוגית רק במברשת, הייתי משתמשת בברשת דחוסה כזאת שבאמת תטפיחות. עכשיו, זה סם יפה, אבל זה לא יראה כמו ששמים ספוגית בחיים, כי הספוגית היא באמת נותנת מראה גם מהפורות ששמות עם מברשת, בדרך כלל הם יעברו גם אחרי זה עם ספוגית, כי זה נותן מראה ממש ממש חלק. אז טיפ שלי, ספוגיות, אני ראיתי את הספוגיות של הבוטיקר, יש לי פה את הקופסה, את הקופסה שלהם. יש פשוט סוגים, וחשוב שיהיה כתוב שהם מכפילים מגודלם לאחר ההרטבה, כי זה סוג יותר טוב שהוא באמת רך יותר ובאמת מטשטש את האיפור יפה. גם מברשות שדיברתי עם מברשות, אמרתי לכם כל הזמן, צריך מברשות שהן עם סיבים עדינים, שלא עושות לנו פסים, שמטשטשות יפה, ככל שאתן יותר רכות ויותר חוטיות, האיפור יראה כאילו מהמם. זה באמת סוד מאוד מאוד גדול, שלפעמים בנות לא יודעות. זה שווה את ההשקעה, כי מבחינתי שאני קניתי מברשת, היא מחזיקה לי 100 שנה, כאילו. באמת שווה. ועוד דבר חשוב, אם דיברנו על לעבוד בשכבות דקות, לשים מייקאפ רק באזור שאנחנו צריכות כיסוי גבוה יותר לשים, ולהשתמש במוצרים שהם עם כיסוי גבוה, זאת אומרת גם במקום נקודתי, כל השאר להשתמש בכיסוי יותר קליל. ועוד דבר זה באמת הפריימר, ההכנה שלפני שבכלל שמים את המייקאפ, צריך לשים דבר ראשון פריימר. עכשיו פריימר זה כל דבר אנחנו רוצות לשים לפני מייקאפ לפי התוצאה שאנחנו רוצות להגיע. יש בנות שיש להם עור שומני, שמות משהו שיעזור להם באמת לנטרל איזושהי שמנוניות. יש קרמים כאלה מיוחדים שסופחים
יש בנות ההפך שיש להם עור יבש, צריכות באמת כמה שיותר לחות, משהו שהוא באמת ככה נותן לחות טובה כדי שהעור שלהם לא יתייבש מהמייקאפ, ויש כאלה שאני נגיד ספציפית מאוד אוהבת מייקאפ, לא מייקאפ, סליחה, פריימר, שהוא מאיר, שזה אומר שהוא מבריק כמו שימר, וזה עושה את האיפור, וואו, זה אחד הסודות. הזדמנות אני אראה לכם ככה סוגים, כי זה באמת משהו שהוא מיוחד. זה מה שגורם באמת לאור לראות כאילו כמו טבעי. זאת אומרת שאני זזה ויש עליי כאילו גולו ומהמם. זה בדרך כלל זה כמה דברים, אבל גם הפריימר. אז טיפ שלי אליכם, זה לפני שאתם מתחילים לשים מייקאפ, לבחור קרם פנים טוב שמתאים לכם. אפשר להשתמש בכל מיני פריימרים, אבל לרוב הבנות, כמעט באופן כולל, ממליצה דווקא לקחת קרם פנים עם לחות טובה. חוץ משלו באמת שומני בצורה קיצונית. אני תמיד המלצתי על הקרם הזה של אסתי לאודר, או פעם ראיתי לכם את הקרם הזה שאמרתי שהוא כמו קרם של 1,000 שקל והוא עולה 50 שקל, כי הוא באמת, עשיתי לזה סרטון, תיכנסו לאתר, אני עכשיו העליתי הרבה סרטונים חדשים, שבאמת דברים ממש שווים שהראיתי בעבר, פשוט הם היו בסטטוס ונמחקו, אז אתם יכולות באמת לראות שוב באתר, לצפות בהם למי שפספסה. אז הרעיון הוא שאנחנו לוקחות בעצם קרם פנים, מניחות אותו על פני משכבה יפה לפני איפור דווקא, לא בבוקר ואז להתעבר בערב, כי כל עוד הוא לא נספג ממש לגמרי, והראש שלנו עדיין לחוטי מאוד עם הלחות של הקרם, ואז ישר אני לוקחת עם האצבעות שלי, פאמפ אחד, לא הרבה מייקאפ, על הפנים, אפילו חצי, באמת לא הרבה, אני אעשה את זה פשוט עם האצבעות מורחת ככה על הפנים, וזה עושה שכבה אחידה, יפה, בגלל ששמנו לפני כן את הקרם, זה פשוט נמרח בכלילות, לא משנה איזה אור יש לך אגב, באמת, זה נשאר ממש ממש יפה, ואז נגיד זה נותן לי שכבה אחידה על כל הפנים בצורה שזה, כאילו זה נטמע לתוך האור בצורה מהממת, אין לי איך להסביר לכם, זה כאילו זה האור שלכם, מייקאפ לא נראה כבר מייקאפ, הוא נראה כמו האור שלכם. ואז אני עוברת עם ספגית בשביל לדייק, נגיד מקומות שאני באמת רוצה יותר כיסוי, נגיד קצת מתחת לעיניים, קצת כאילו בלחיים, מקום ספציפי, או עוברת עם עוד טיפה מייקאפ איפה שצריך, ואז עושה הערות הצעות בכל הדברים האלה, וזה פשוט נראה מדהים. באמת, זה הסוד. היה לי עוד משהו שרציתי להגיד לכם ואני לא זוכרת, אבל אני אזכר עוד מעט. ועכשיו נזכרתי כמובן, מהרגע שעצרתי. דבר אחרון זה פודרה. פודרה זה ממש ממש חשוב, שהיא לא תהיה כבדה על הפנים. יש כאלה שמוותרות על פודרה. אם זה לאירוע חשוב, תלוי בעור שלכם. שוב, אם הוא שומני, ממש ממליצה כן לפדר אותו, במיוחד לקלות אני לא יכולה לוותר על זה. אז אני משתמשת בפודרה שהיא באמת קורסה דק דק דק, זה מה זה חשוב. והיא רק סופחת השומן, כי לא רואים אותה על האור בכלל. ויש לי אפילו פודרות שהן באות בתפזורת כזאת שהן מברקות בעצמם, זאת אומרת הן לא נותנות מראה מת בכלל, זה גם משהו ששומר לי על הגלו של הפנים ועושה את האור מהמם. אז מבחינתי זה הטיפים הכי חשובים שאתם צריכות בשביל להגיע לכיסוי מלא ויפה, בלי לראות מסכה על הפנים, שזה הכי טבעי והכי גלו. אז אני מקווה שעזרתי לכם, תגידו לי ככה באמת אם יצא לכם מזה ללמוד משהו חדש, ואם יש לכם בקשות מיוחדות אני תמיד בשבילכם.